אנחנו קוראים כל יום במנחה, בחרתי הסתופף בבית אלוקיי מדור בועלי רשע. כי טוב יום בחצריך מאלף. נכון? קודם כל זה כי טוב יום, בחרתי הסתופף בבית אלוקיי מדור בועלי רשע, כי טוב יום בחצריך מאלף. מה הפשט? אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. אני יודע, אני לא זכאי. אין לי זכות לבנות את בית המקדש. הבן שלי שלמה, הבטחת לי שהבן שלי שלמה יבנה את בית המקדש. אבל אני יודע דבר אחד, ריבונו של עולם. אני גדול ממנו. איך דוד המלך בא ואומר דבר כזה לקדוש ברוך הוא? ראינו דבר יפה, מתוק מדבש. חדש לנו בסייעתא דשמיא. דוד המלך יודע שכל יום בבית המקדש מקריבים 1000 קורבנות. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, בחרתי הסתופף בבית אלוקיי מדור בועלי רשע. אני לא הולך שם על המועדון, לא הולך שם על הבר, לא הולך שם על החבר'ה שיושבים, מדברים שטויות, שותים בירות או ערק או לא יודע מה, או מה מעשנים או מה עושים וכו'. אני באתי לבית מדרש, באתי ללמוד תורה. בחרתי הסתופף בבית אלוקיי מדור בועלי רשע. למה? כי טוב יום בחצריך מאלף. יום אחד של לימוד תורה, שבאתי, נכנסתי לבית מדרש ללמוד תורה, שווה יותר מ1000 קורבנות שיקריב שלמה המלך בבית המקדש. יום אחד של תורה. רבנו, יש לך יום חופש מהעבודה? כן, יש לך סידורים, אתה צריך ללכת, יש לך עניינים בדואר, יש לך עניינים עם הבנק, אתה צריך לקפוץ רגע לרופא, להוציא איזה מרשם לילדה, הכל טוב. סיים את הסידורים, סיימת 11 בבוקר, תבוא לבית מדרש. בוא תשב, תלמד תורה, תאכיל את עצמך בתורה. בעזרת השם שנזכה להגיע למתן תורה, זקים ובררים, כלים נקיים, נזכה לקבל את התורה בקדושה, בטהרה, ונעלה ונתעלה בעבודת הבורא, ויהיו דבר האלה אשר התחננתי לפני אדוני, קרובים אל אדוני אלוהינו יומם ולילה. ונזכה בעזרת השם לחזור בתשובה שלמה. תתפללו בעזרת השם שכל אחד ואחד יתפלל על עצמו שיזכה לחזור בתשובה, יתפלל על חברו שיזכה לחזור בתשובה, יתפלל על כל עם ישראל שכולנו נזכה לחזור בתשובה, ובעזרת השם נזכה לביאת משיח צדקנו ובניין בית מקדשנו במהרה בימינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.